זהו כפר הנוער סמרלאב. מכאן יצא היום כתב השטח של אקס פקטור ישראל. אקס פקטור היא תוכנית המוזיקה הנצפית ביותר בעולם, מבית היוצר של סיימון קאוול. כדי להיות כתב שטח טוב, דרושה יכולת אלתור, תעוזה, קריזמה, ובשתי מילים, אישיות כובשת. אלפי בני נוער הגיעו לכאן בחודש האחרון לאודישנים. מתוכם נבחרו 50 האנשים המוכשרים והמיוחדים ביותר. היום הם התמודדו באתגרים ומשימות, בסופם ייבחר אחד, והוא יהיה כתב השטח של אקס פקטור ישראל. במשימה הראשונה שלהם היום, יצטרכו המתמודדים להפגין את כושר הביטוי ויכולת האלתור שלהם. במים פזורים מיקרופונים, שהם כידוע החברים הטובים ביותר של כתב השטח. על המיקרופונים מוטבעים מושגים מעולם הבידור, רשתות חברתיות וסלנג עכשווי. כל מתמודד יצטרך לעמוד מול המצלמה ולדבר על המילה שקיבל. במשימה זו תבחר כל שופט רק 3 מתמודדים לשלב הבא. כלומר, 9 מתמודדים בלבד ישרדו את המשימה. את המשימה הזאת וכל האחרות שיהיו היום ילוו ויבחנו 3 שופטים. רותם סלע, חוץ מזה שהיא מהממת ביופיה, היא כיכבה בתפקידים רבים על מסך הטלוויזיה שלכם. בין השאר הייתה כתבת בתוכנית בידור יומית ושיחקה בתפקיד ראשי בסדרה אבודים באפריקה. צחי קומה, הוא חתום על מדור הרכילות המיתולוגי העלוקה וערך ראיונות עם עשרות מפורסמים בתוכניתו שמורה אופנתית. דנה גרוצקי, יש לה חיוך כובש וחוצפה ישראלית. היא עוסקת בתוכן מול המצלמה בתפקיד כתבת השטח של תוכנית בידור יומית ומאחורי המצלמה כעורכת תוכן. והמנחה שלכם להיום היא נועה וולמן. שופטים יקרים, תודה רבה שהצטרפתם אלינו היום. אתם מוזמנים לבחור מצלמה ולצפות במשימה. מתמודדים? צאו לדרך. היה מגניב כי חם בחוץ, ואת יודעת, המים זה מאוד מרפא. גם הכרנו את האנשים תוך כדי הקפיצה, השחייה, כל אחד נלחם. היה מגניב. מה, אני צריכה עכשיו לקפוץ למים? אני באתי כדי להצטלם ולנסות כאילו לראיין אנשים, לא לעשות תחרות ולשחות עכשיו בתוך המים. אבל אני חושבת שזה הכניס קצת כיף לתוך המשימה. כמו עדר בפלו כזה, נלחמים על המיקרופונים. חיפשתי מישהו שלפני הכל עובר מצלמה, מישהו שהוא לאבבול, מישהו שהקהל בבית יכול להתחבר אליו. את האמת שראיתי את דנה, גרוצקי, בווייפאוט וזה, והיא נראית לי ממש מתוקה, אז אני אשמח שהיא תהיה השופטת שלי. שלום, כאן אדוארד פלוטניקוב, כתב השטח שלכם של אקס פקטור להיום. תוכניות הריאליטי ידועות ויכולתן להפוך אדם מקצה אל קצה, להפוך אותו מאלמוני לחלוטין לסטאר ענק בן רגע. אתה באמת רוצה להיות כתב שטח? לא רק זה, אני לא רוצה להיות בטלוויזיה. התחלתי לדגמן בזמן האחרון, ופשוט אני אוהב לדבר, ואני יודע שאני לא רק פנים יפות. אני מאוד מושר, כאילו בלי השביש. אני מאוד מקווה שהוא לא עובד היפהפייה, אלא שגם תמונים בו לא מעט כישרונות. יהודה לוי. אין ספק שכולכם זוכרים ומנסים לשכוח את יהודה לוי צעיר ולועט משחק גיי בסרט האגדי של איתן פוקס, יוסי וג'אגר. מה שרגשתי את הילדים האלה, את ההתרגשות שלהם, וזה החזיר אותי. לא כזה רחוק, כן? אני עדיין מבחינת כל מיני דברים. אני אלינור. היי. היי אלינור. קצת מתרגשת. זה בסדר גמור, אם לא היית מתרגשת, זה אומר שמשהו לא בסדר אצלך. נכון? לגמרי. לגמרי. חשבתי שנורא היה לי לא נעים, ושכולם בטח היו מתוקים וזה, ובאמת כולם היו מתוקים, אבל מאוד היה ברור מי מתאים ומי לא מתאים. זה הגיע הייתי די בלחץ, כי מה הקשר לייק? זה פתאום איזו מילה שנדחפה לכל מקום אפשרי, אבל אני אוהבת לאלתר, אז היה סבבה. הייתה להם המון אינפורמציה להגיד בנושא, אבל הם קצת קפאו. אם זה התרגשו מזה שאני עומדת שם, אם זה פתאום המצלמה, את יודעת, גרמה להם לאיזה אי נוחות. ליהודים ולישראלים, לישראלים וליהודים בפרט, יש, חמשת הבנים שפשוט כבשו לבבות בכל העולם. נקסט! אני באתי לדבר פה על משהו אחר, על הפייסבוק. עכשיו איך זה מוצא בכלל?
לפני כמה שנים הגיע מישהו בשם מרק צוקרברג, שהוא גם מהעדה, מהיהודים. אני זוכרת את עצמי בגיל הזה, וכל אחד בא עם החלום שלו ועם הרצון שלו, ואני פה על תקן מנפץ את החלומות, וזה לא טוב לי. ברד, כדאי לך לגרד את אנג'לינה מהחיים שלך, כי אני פנויה. ואם לא, תאמץ אותי. אני קודם כל הלכתי על הקטע של שנינות, קריזמה, ובאמת ביטחון עצמי. אני הולך לדבר איתכם היום על החיות חלפון. החיות חלפון התחילו להציג ביוטיוב סרטון עם ליפסטינג, עם ליפסטינג, עם ליפסטינג. יש אחד שאמר ליפסטינג במקום ליפסינג. בהתחלה הם עשו את הליפסטינג שלהם. ילד אחד שאמר לי שליהודה לוי קוראים יהודה הלוי. יהודה הלוי, אתה בטח מכיר אותי. לא יהודה הלוי. יהודה לוי. יהודה לוי, שזה שם של רחוב שפעם גרתי בו. ליהודה הלוי גם היו כמה עליות וירידות. יהודה לוי. שוב פעם יהודה לוי, אוקיי. כן, זה קורה הרבה. שלום לך ולכל צופי האקס פקטור. נאורי את היד. אפליקציה כרגע מוכרת לכל הגילאים, מקטן עד גדול, סבא שלי בן אדם בן 76. שולח לי תמונות בוואטסאפ באמצע הלילה. צופים וצופות, אני רוצה לדבר איתכם היום על... הופה גנגנם סטייל! שלום צופים וצופות, האם אתם זוכרים את השיר שרק לפני לא מזמן, רק לפני פחות משנה, כבש את העולם, באמת, הוא הולך כזה ככה. אני הייתי מורה ליצחק, וחזרה אליכם. כאן טל מחזירה את השידור הלוטן. כאן היה גדולה נקנר, ותודה רבה. כאן שובל פוקס, ברפאלי, בחזרה אלייך. הופה גנגנם סטייל. חברים, אחרי דיונים קשים והתלבטויות רבות, צוות השופטים העביר לי את הבחירות הסופיות שלהם. מתרגשים? כן! מוכנים? כן! המתמודד הראשון שנבחר הוא... חן גל! לכן איך שהיא הגיעה אליי, ניכר מאוד שהיא בעלת ניסיון, שהיא עושה את זה, שהיא עשתה את זה בעבר. המתמודד השני שנבחר היא... אלינור נווה! אלינור מיד פלירטטה איתי. היא ישר אמרה לי שהיא רוצה להזמין אותי לסרט. נדבר על זה, נדבר על זה בסרט. המתמודד השלישי שנבחר הוא... אורטל, בחורה מקסימה, היא שופעת ביטחון עצמי, ויש לה את הנכונות ואת הרעב בעיניים. המתמודד הרביעי שנבחר הוא עידו דנגלר. עידו, בחור מקסים, ורבלי, חכם, חמוד, קריזמטי, כוכב, באמת, כוכב. נשארו לנו חמישה מתמודדים. המתמודד החמישי שלנו הוא רן כץ! המתמודד השישי שלנו הוא... שיר עוז! נשארו לנו עוד שלושה מתמודדים. מוכנים? המתמודד השביעי... דמיין! דמיין ביתה מאוד חתיך. תודות. והמבטא הארגנטינאי הזה שלו סחף אותי. אני רוצה לדעת עוד קצת בספרדית על ברד ואנג'לינה, אפשר? אפשר. יאללה. ברד ואנג'לינה שולי סון. La pareja más buena en Hollywood, yo creo que son los mejores, los más lindos, los más buenos. Y el que no sabe de ellos algo, tiene que ir a averiguar, porque son muy buenos actores. Bueno, muy bien. Muchas gracias. A Muhammad Abashi Nifjar... ...Edward. Edward, הוא מקסים במעטפת יפהפייה, הוא גם מגיע עם ביטחון עצמי. נשאר לנו עוד מתמודד אחד אחרון, והמתמודד הנבחר... טל פרידנברג! טל,
יפה מאוד, עניינית מאוד. ישר התחילה לדבר, ויכולת אילתור זה גם משהו מאוד חשוב. ואלה תשעת המתמודדים שעברו שלב. דנה בחרה בעידו, טל ודמיין. רותם בחרה בחן, שיר ואלינור, וצחי בחר באדוארד, אורטל ורן. שברתי את המשימה הראשונה, לא הייתי בחיים חושבת שאני אעבור 9 מתוך 50, אבל הצלחתי. עברתי שלב, והיה לי מדהים, באמת, הכי, הכי שמחתי בו. היה מאוד מלחיץ, היה מרגש, אבל הציפיות מאוד עלו לי כי השופטים היו מאוד מותחים, אבל בסוף לא התקבלתי, זה קצת יחזב, אבל אני חושבת שיהיו לי הזדמנויות בהמשך. פספוס, אבל בסדר, אתה יודע, ככה זה תמיד. צריך לדעת, תקבל גם את הטוב וגם את הפחות. אתה היה מחריץ, אבל באנו בשביל ליהנות, לא באנו בשביל תחרות או משהו, וכל סוף זו רק התחלה חדשה. הסתיימה המשימה הראשונה, ונותרו 9 מתמודדים בלבד. במשימה השנייה הצטרכו המתמודדים להפגין את יכולתם לראיין, להשיג אינפורמציה מעניינת וליצור קשר עם המרואיין. על כל מתמודד לראיין את השופט שבחר בו. לצורך הכנת הראיון יקבלו המתמודדים טאבלטים עם חיבור לאינטרנט כדי לעשות תחקיר קצר על המרואיין שלהם. כל שופט יוכל לבחור מתמודד אחד בלבד שיעבור לשלב הבא. אחד מהם יהיה כתב השטח של אקס פקטור ישראל. לקראת המשימה השנייה אני קצת בלחץ. אני חושבת שאני אדבר עם רותם בצורה הכי דוגרית, אם אפשר להגיד את זה ככה, שאפשר. לקראת המשימה השנייה אני מאוד מאוד מתרגש. זה לא רק ה-50 אנשים, זה עכשיו כאילו האנשים היותר מצומצמים, האלה שנבחרו יותר בקפידה, וזה כך הרבה יותר קשה. שלום, כאן עידו דנקנר, איתנו דנה גרוצקי. רציתי לשאול, קודם כל, כולם מכירים אותך כמובן מגיא פינס, איך זה להיות כותבת שם? אתם חברים במציאות? אתם כאילו בקשר טוב? מי זה אתם? את וגיא. יש לי יחסים מאוד חמים עם כל המערכת, כולל גיא, שהוא איש מדהים דרך אגב. איך זה הקטע הזה של השטחיות והבלונדינית עם עיניים כחולות וזה, זה משפיע עלייך? זה מעצבן? רגע, זה מה שאתה חושב עליי? לא, חס וחלילה. אתה חושב שאני שטחית ובלונדינית עם עיניים כחולות? חס וחלילה. אז כן, אז מה את מנסה להגיד פה בדיוק? אני מנסה להבין מה את חושבת על הסטיגמה בכללי. דו, יש לו הרבה מאוד מה ללמוד, אבל משהו שהוא ניחן בצורה מאוד טבעית זה הכריזמה. אני יודע שכאילו רוצה להיות דוגמנית שהיית מאוד קטנה, וזה הופסק בגלל האנורקסיה, אם אפשר לדבר על זה. אפשר לדבר על זה. אז רציתי לדעת איך ההרגשה להפסיק כזה חלום גדול. מרגישים את זה שהוא רעב לזה, שהוא רוצה את זה, וזה תיאבון בריא. היי, אני שיר, אנחנו נמצאים פה בכפר נוער של ילדים, יש פה מלא מסיבות. איתי נמצאת רותם סלע. היי רותם, מה קורה? בסדר, מה העניינים? אצלי הכל מעולה, איך זה להיות במזג האוויר החם הזה? איזה אנרגיה. האם הרגשת לא מצאתי את יכולת המשחק שלך בסרט אל תתעסקו עם מזון? אם לא מיציתי את יכולות המשחק שלי? כן, כי בעצם את היית שחקנית ללא טקסט. היא ענקית. אני לא מבינה למה הצחקתי אותה. היה לה תפקיד ללא טקסט, כאילו ניצבת. אני אמרתי, אני דוגרי. לכל אחד יש את הסיפור האהבה שלו, ובטח גם לך את הסיפור האהבה שלך. את אריאל קוטר. רוטר. רוטר, סליחה, אני חושבת את זה. את יכולה לספר לנו איך בעצם הכרתם? האמת שאני לא כל כך מעניין לספר את זה. אין בעיה, תודה שלך. טוב, אז תודה רבה, רותם. תודה לך. היי, נורא נחמד. היית מראיינת מאוד מאוד אחרת. תודה. שיר היא מאוד פלפלית, והיא מלאת ביטחון עצמי. בתור מראיינת היא עוד לא שם. היא קצת קופצת מנושא לנושא, היא לא כל כך מקשיבה, קצת מחליטה בעצמה לפני שהיא שומעת את המרואיין. אני קוראת את המדור שלה. והוא לא כזה, כאילו, אין בו ג'וסי מגיל כזה. זה יותר סוג של יום בחיי, נגיד, זה חגג יום הולדת, הוא נכנס להיריון, ובכל זאת המדור שלך נורא מצליח, למרות שאנשים אוהבים ג'וסי. איך אתה מסביר את זה? המדור שלי משדר טוב, אנשים אוהבים טוב, מביא את האינפורמציה הכי תכליתית והכי תמציתית והכי טובה, אינפורמטיבית, בלי לפגוע בשום בן אדם. בוא תספר לנו על החיים אחרי האהבה שלך. את ממש חולדת ממני עוד ועוד, אה, אהבה. אתה רומנטי. לא דיברתי לחיים האישיים שלי נבר, אני חושב. תודה רבה, צחי, ממש תודה. תהנה מהנוף היפה, מהשתייה הכינה. תודה. ותודה רבה שאתה לראיין אותך, ממש תודה. אורטל היא נערה מקסימה, היא אחת שיודעת מה היא מוציאה מהפה, יודעת לאן היא הולכת, יודעת מה היא רוצה. אחורה תהיה שחקנית, אני חותם לך. צחי, אתה יכול לספר לנו בבקשה על המדור רכילות העלוקה, הכל כך מדובר שלך? זה מדור שמרכז רכילות צהובה.
על פוליטיקאים, גם על זמרים, אומנים, שחקנים. אני הבנתי שאתה גם מרצה בנושא תקשורת במכללות שונות, שאתה מלמד אותם. אתה מרגיש שאתה גם לומד בעצמך? כן, כן. גם כשאתה חושב שאתה יודע הכי הרבה, אתה לא יודע כלום בעצם. תמיד יש מה ללמוד. האם גם בבית הספר אתה למדת במגמת תקשורת? אדוארד היה טיפה מדי רציני. אני חושב שאם הוא היה קצת נותן לעצמו לזרום ולהשתחרר, הוא היה יוצא קצת יותר טוב. מצד שני, אני חושב שיש ברצינות הזאת משהו ככה חביב, נחמד. היה תענוג לראיין אותך. תודה רבה. שיהיה לך בהצלחה גדולה. תודה רבה, גם. ונראה אותך בטלוויזיה. תודה רבה. שלום, כאן דמיין פאור, כתב השטח שלכם, ואיתי נמצא דנה גרוצקי. אני מבין שבקרוב את מתחתנת. כן, התארסתי, ונראה מה הסתמן העתיד. גרמת לי להסמיק. הם יכולים להיות יותר קשים ממראיינים מנוסים שהולכים על ביצים ככה ונזרים. כשהתחלת בגיל 16, כן. את בכלל דגמנת. נכון. נכון. ואת טען שלא תחזרי לדגמן יותר בגלל בעיות אכילה, הגיוני. זה פחות בעיות אכילה, יותר הפרעות אכילה. לא חזרתי לדגמן. אני לא דוגמנית בהוויה שלי. אני חושב שכן. מה יש לך להגיד לי שאת מראיינת כל כך הרבה מפורסמים, נוסף לכל כך הרבה השקות? חיים מאוד מעניינים. אם אני נהנית מזה, מה העבודה? נהנית מזה, רוצה עוד, שואפת לפחות, שואפת ליותר. אני חושבת שאפשר לשאוף לפחות. אי אפשר לשאוף לפחות. צודקת. דמיין בחור חמוד, חייכן, באמת מקסים, אבל השאלות שלו היו מאוד מסורבלות. הפרסום וזה שנהייתי יותר מוכרת, ואם את עוברת בציבור אז את פנים מוכרות. האם עכשיו הקטע עם חיי המשפחה, את דווקא יותר קרובה אליהם כי זה מרגיש לך יותר מיוחד, האנשים שכן קרובים? אני חושבת ש... אתה יכול לעזור לי רגע עם השאלה, לנסח אותה עוד פעם? הרגשתי שאני נורא עוזרת לו להבין מה השאלה, למה הוא התכוון. איך זה להיות עורך הדין? וגם בעצם מישהי מוכרת. מה עדיף, צילומים לקמפיין אופנה, או שבילוי יום בבית משפט? קרה לך מקרה שמישהו פנה למשרד רק בגלל שאת עובדת שם? חן, היא יודעת מה היא עושה, היא מגיעה בפול ביטחון, היא שואלת את כל השאלות הנכונות. יום אהבה היה בדיוק לפני שבוע. איך חגגת אותו עם אריאל? חגגנו אותו בארוחת ערב עם עוד... עם עוד זוגות חברים. מי בדרך כלל שומר על הילדה? בעניין? האמת היא שכן, אני עושה גם בייביסטר לפעמים. באמת? כן. אני אוהבת לעשות בייביסטר, אני מתה לילדים. אני אקח את הטלפון שלך. אוקיי, סבב, אחרי זה. במגזין פנאי פלוס, תמיד את ברשימת השיק. איך, תני לנו כמה טיפים מופנתיים. אני מתקשרת לחברות, ואני אומרת להם, מה יש לכם לבוש, מה יש לכם בארון כרגע, מה קניתם חדש? איזה חברות, גם אני רוצה חברות כאלה. אנחנו נשמח לראות אותך בעוד הרבה תפקידים במשחק, בדרמה וקומדיה. תודה רבה, רותם. תודה לך. חזרת לא מזמן מחופשה, נכון? איזה חופשה? עם בצפון, עם גל גדות ויעל גולדמן. איך היה? האמת שאני לא כל כך רוצה לדבר על זה. אוקיי, טוב, בסדר גמור. זהו, את כבר מוותרת לי? את הרעיון ראשון שלי, אני לא אמחר. אסור לך לוותר. לא לוותר? לא, צריכה, את יודעת. להוציא קצת. פרסם תמונות אבל באינסטגרם של זה. יפה, אלינור היא כל כך בוסרית והיא כל כך מתוקה ושובה, שגם המוראיין הכי קשה אינטה לעזור לה. אני גם גיליתי במקרה שאת עורכת דין. אם את צריכה שאני אכתוב לך מכתב, שמי מעורך דין, את יכולה לדבר איתי. לגמרי. תזכרי אבל. בסדר. זה עולמות כל כך שונים. משחק, דוגמנות, העולם של השואו ביזנס, עורכות דין. איך זה משתך? עריכת דין. למרות שאולי לא תשאל את השאלה הנכונה וקצת תתרגש, אבל ביי תאהבו. היי דנה. היי. קודם כל רציתי להגיד לך שאת פשוט יפהפייה. יש לך איזשהו סוד טיפוח קטן לפשוטות העם שבינינו? סוד טיפוח. הטיפ הכי טוב זה לשטוף פנים עם סבון, בוקר וערב ולמרוח קרם פנים. איך זה פתאום להרגיש להיות מרואיין ולא מראיין? אני חייבת להגיד לך שזה באמת מאוד מלחיץ, אבל נעים לי איתך. הרגשתי חיבור מאוד מאוד טוב לטל. הרגשתי שהיא באמת הקשיבה לי, שהיא באמת התעניינה בי. המחשבה להקים משפחה, להתנסות, זה משהו שמתנגן בראש? מאוד, התארסתי החודש. יא, מזל טוב. תודה. היא מדברת מאוד בשקט. צריכה לדבר קצת יותר עם אנרגיות. מראיין טוב, גם צריך לדעת להיות חי. אתה באמת היית הבן אדם שחשף פרשיות רכילות, כמו לדוגמה הפרידה של בר וליאו. איך זה מרגיש להיות תחת תואר כזה? לחשוף פרשייה זה נורא מרגש ליומיים הראשונים, אחרי זה זה כבר עובר.
מה נגיד רצית להיות כשהיית קטן? להגיש תוכנית בטלוויזיה. חשוב לך לנסות להביא איזשהו עומק בסיפורים שאתה מפרסם, או שבעצם מדובר בעיתונאות צהובה להמונים? כל ידיעה שאתה קורא בתוך העיתון יש בסוג של עומק. גם יונית לוי מפנה כתבות, רכילות בחדשות. רן בחור עם ניסיון, הוא בקיא בתחום. תודה רבה. תודה רבה לעונג, ושיהיה בהצלחה. תודה. הבן אדם יצליח בכל מה שהוא ייגע בו, כי הוא באמת, הוא רעב. סיימתם את המשימה השנייה שלכם, כל הכבוד. שיר, אלינור וחן, שלושתכן ראיינתן את רותם. רותם התלבטה הרבה, והיה לה מאוד קשה להחליט, אבל בסופו של דבר, היא בחרה בחן. הרגשתי שהיא מקשיבה למה שאני אומרת, הרגשתי שהיא מאוד כאן, היא נוכחת, היא יודעת לשנות לפי מה שאני אומרת, שזה מאוד חשוב אצל מורה להקשיב, והיא סופר מקצועית. דמי, אני דוב וטל, אתם ראיינתם את דנה. גם לדנה היה מאוד קשה לבחור, אבל בסופו של דבר, רק אחד יכול להמשיך איתנו. דנה בחרה בעידו. עידו, למרות ההתרגשות, אני חושבת שהוא בחור מאוד חכם, מאוד אינטליגנט. הוא שאל שאלות טובות בסופו של דבר. אורטל, אדוארד ורן, אתם ראיינתם את צחי. צחי התלבט מאוד, בסופו של דבר הוא בחר באדוארד. Yeah. הרעיון עם אדוארד היה מושלם, הבן אדם יודע מה הוא מוציא מהפה, הבן אדם יודע איך להוביל לשאול שאלות, אני מאוד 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 אוהב את הדרך שהוא שאל את אותן שאלות. הוא יגיע אחר. נותרו שלושה מתמודדים ומשימה אחת, אחרונה ומכריעה. המשימה השלישית משלבת בין שתי המשימות הקודמות, על המתמודדים להכין כתבה מגזינית. המשימה מעלה את רמת הקושי ובודקת את יכולת המתמודדים לספר סיפור עם התחלה, אמצע וסוף. עליהם לראיין, לבחור את השאלות הנכונות ובסוף גם להגיש את הכתבה. במשימה זו, לצוות השופטים המכובד, מצטרפת שופטת אורחת, מור סילבר. היא פרצה לחיינו בעונה השנייה של הדוקודרמה TLV, הייתה כתבת בידור בנענה 10, והיום היא הכתבת הדיגיטלית של X-Factor. כתב השטח שיבחר היום יעבוד איתה צמוד מאוד, ולכן חשוב שבמשימה שקובעת מי האחד, היא תוכל להשפיע. אני מחפשת בכתב שטח שיוצאים מהמרואיין דברים מעניינים, ושזה לא יהיה בנאלי ומשעמם. המשימה שלנו היא לעשות כתבה על הכפר שאנחנו נמצאים בו, להבין מה קורה פה, להבין מה הסיפורים הכי מעניינים. אני לא מאמינה שנבחרתי להיות בשלישייה הסופית, כאילו, וואו, זה מדהים. אני בעצם מתלבט איך לעשות את זה, לעשות את זה יותר רציני, לעשות את זה יותר משוגע. אומרים להיות רציני, אני אהיה רציני. אומרים להיות מצחיק, אני אהיה מצחיק. מקווה שאני אצליח. אני הולכת לחפש מישהו ממש מעניין לרעיין פה, ואני מקווה שילך לי טוב. אני מקווה שאני אעשה את הכתבה הכי טובה שתגרום לזכות במקום הראשון, ו... יאללה, בהצלחה. פספסת קצת חבר'ה? את הקהל? לא הבנתי למה. צילמת את הקהל. בוא אחריי, צלם טובה מה הולכת להיות פה הופעה ממש מרשבה עוד מעט. כמו שאתה רואה, יש פה את מתחם הבריכות שאפשר לשבת במים. אני צריכה כאילו להחזיק את זה, אולי שמישהו... תלמדי בעל פה. לא. הכי קשה זה בעצם לזכור בעל פה את הדברים שאתה כתבת לפני כמה דקות, ולדעת שאתה בתחרות עם עוד שני מתמודדים, ואתה חייב לעשות את זה הכי הכי טוב שאתה יכול. זה קרמה 9 מדהים, שהכי על הכפר הענק הזה... לא, רגע, מהתחלה. אני יכולה מהתחלה? כן. רק את יכולה להחזיק לי את זה בבקשה, תודה. סליחה שאני... שנייה. קצת... אוקיי. אז אני הולכת... לא, שנייה, נתתי פה? שלום, כאן עידו דנקנר, ואיתנו נמצא... ניצן, נעים מאוד, מה נשמע? בסדר גמור. אני שואל על ההופעה. אני יכול להפנות לפה להגיד כאילו שומעים פה את הזה, זה לא קל כמו שזה נראה בבית, שאתה יושב ופשוט רואה את הכתבה, וזהו, יש לך את השאלות ויש לך את התשובות, וזה נורא פשוט. אני מקשה לעשות את כל הדברים ביחד, גם לפתוח ולסגור ולזכור את הטקסט ואת השאלות, ולדעת עם מי אני מדבר ולהקשיב לו, ולשאול אותו באמת מה שאני צריך לדעת. אפשר? רגע, הוא סיים לספר לך את הסיפור. עוד פעם, לעשות את הסיפור שוב. תודה רבה. זה על התופים, זה בסדר?
שלום, אני אדוארד, כתב השטר של אקס פקטור. ותודה שהצטרפת אלינו בערב יפה זה, בכפר הנופש. לא, לא, זה לא טוב. גמגמתי קצת, בוא נעשה את זה פה. צריך לעמוד שם. אוקיי, אז אני מוכן. שלום, אני אדוארד, כתב השטח של אקס פקטור. תודה שהצטרפתם אליי בערב יפה זה. יש אנשים רבים שטוענים שהשפה שלי גבוהה יותר מהחברה הרגילה, וגם בכתיבה שלי מאוד ראותה, וזה בא מזה שאני קורא ספרים, פשוט קורא ספרים. אני מאוד אוהב ספרים, וכן, סוג של חנון ותחפושת. אני נמצא כאן בכפר הנופש של הנוער. וואו, מרוב כל הצעירים התוססים האלה, ממש עשה לי חשק לזוז. היי, אנחנו נמצאים בסאמר לאב, וכמו שאתם רואים, מסביבי המון ירוק, בריכות, אנשים יפים ויפות, והמון המון פאן. אנחנו תפסנו לשיחה קצרצרה את האיש האחראי על הדבר הענק והמדהים הזה, פלג, שהוא מנהל הכפר. פלג, מה קורה? שבח לאל, הכל טוב, אתם נהנים, הם נהנים. היית רוצה לחזור לגיל של בני הנוער שנמצאים פה? לא, בואו נשאר כל אחד בגיל שלו. אה, לא, אתה לא מתגעגע לגיל הזה? אני מתגעגע מאוד, אבל טוב לי גם בגיל שלי. תספר לי על דברים או אירועים מצחיקים שקרו פה. היה פה בחור שהגיע אליי בסביבות 14:00. הוא אומר לי, תראה, אני כל החלום שלי להיות סאונדמן. אתה יכול לסדר לי להיות על הבמה שעושים את הבלנס לדג נחש? העליתי אותו לבמה, נתתי לו לחבר קבל סאונד, והבן אדם היה בשמיים. תודה רבה. תודה לכם. אז הכרנו את הבן אדם המדהים שהכריע על האירוע הענק הזה, על הכפר הענק הזה, וגם שמענו סיפורים מרגשים ומצחיקים שקרו פה. ואני ממהרת קצת למסיבת בריחה שהולכת להתקיים ממש פה, אז אף תחליף לבגד ים. תהנו לכם, ניפגש בשנה הבאה, נשיקות! שלום, כאן עידו דן קנר, ואנחנו נמצאים בקמפ המשוגע הזה, ואנחנו רוצים להבין מה קורה פה. מי נמצא פה, איזה נוער נמצא פה, מה הסוג, להבין את הרכילויות הכי מעניינות, את הסיפורים הכי מעניינים, ולהבין מה באמת קורה פה שלא רוצים שאנחנו נדע. ניצן, נעים מאוד. קודם כל, מה אתה עושה פה בדיוק? אני מנהל את כל הפעילויות שבעצם קורות כאן בכפר. מה זה המקום הזה בכלל? כפר נופש לבני נוער. באים מן הילדים מכל הארץ, 16, 17, 18, הם באים לעשות את הכיף שלהם, את השמח שלהם, בלי מבוגרים ברקע. יש יום שזכרו לך עם סיפורים מעניינים? היה איזה מחור שהכיר איזה מישהי, התחברו ממש, היו כל המחזור ביחד. העלינו אותם לבמה לאורך כל המסיבות שלנו, רקדו איתנו עם הצוות. להם זה נתן חוויה שהם לא ישכחו. תודה רבה, ניצן. ותודה שהייתם איתנו, כאן עידו דן קנר מהכפר המשוגע הזה, ואני מקווה שנתראה בהמשך. שלום, אני אדוארד, כתב השטח של אקס פקטור. תודה שהצטרפתם אליי בערב יפהפה זה. איתי נמצא כעת משה. שלום משה. אמור לי בבקשה, מהו תפקידך? אני מפיק את התיאום מול אקס פקטור, האודישנים לילדים שנעשו בכפר. אז אתה עובד בעצם הרבה מאוד עם נוער. כל הכפר הזה הוא עבודה עם נוער. 1,250 ילדים וארבעה מחזורים. וואו, הם מראים כל כך תוססים, כל כך רועשים. איך אתה מסתדר עם זה? יותר מזה, הם גם לא ישנים במשך 3 ימים כל מחזור. ככל שהם תוססים יותר, זה אומר שהם נהנים יותר, ואנחנו עושים את העבודה שלנו טוב יותר. אמור לי, האם אתה נהנה מהעבודה הזאת? כן, מאוד. אני חושב שכולנו מאוד מסופקים ממה שהשגנו כאן. שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. תור מישהו שהיה לו את הכבוד להיות פה ולעשות את הכתבה הזאת, מאוד נהניתי. תודה על ההזדמנות, ואני אמשיך לבלות. להתראות. חברים יקרים, אתם יכולים להיות גאים בעצמכם שהגעתם לשלישייה הסופית, נבחרתם מבין הצרות. חן ועידו שניהם היו מדויקים, קריזמטיים, חייכנים, אינטליגנטיים, שניהם מאוד טובים. אדוארד הוא בן כמה? 16? 17? מדבר כמו גבר בן 60. אמור לי בבקשה, מהו תפקידך? תאמר לי, אמור לי, סליחה, ותוסס. מי אומר תוסס? מרוב כל הצעירים התוססים האלה, ממש עשה לי חשק לזוז. זה נכון שאדוארד היה הפייבוריט שלי, אבל כשראיתי את השני מתמודדים האחרים, אין ספק שקצת זה גרם לי לחוסר נוחות, ואדוארד יכול קצת לפחד.
אני חושבת שיש הרבה חבר'ה שיש להם פוטנציאל. אצל חלקם פשוט הפוטנציאל כבר ממש בא לידי ביטוי, ממש כבר רואים אותו, הוא פחות בוסר. אי אפשר להתנלם מזה שאדוארד עובר מסך מדהים, ושהוא באמת רוצה את זה, יש לו את הקריזמה הנכונה. פשוט צריך קצת להשתפשף. מור, בתור כתבת השטח הדיגיטלית של אקס פקטור ישראל, מה הצופה שתהיה החוויה המשותפת שלכם? אז קודם כל בהצלחה לזוכה. יהיה לך כיף כי אתה הולך לבלות איתי, הולך להיות עונה מדהימה, ננסה להוציא סקופים מאחורי הקלעים. יהיה פשוט כיף, אני לא רוצה לספר יותר מדי, אבל תכינו את עצמכם. השופטים שלנו, אחרי שהם ליוו אתכם כל היום וצפו בכתבות שלכם, הגיעו להחלטה משותפת ובחרו לכתב השטח של אקס פקטור ישראל את... ואז אנחנו עומדים שלושתנו, חן, אדוארד ואני. היתרון של חן שהיא מאוד מאוד טובה, יש לה הרבה מאוד ניסיון. והיתרון של אדוארד שהוא אל יווני, הוא עומד עם ריבועים גבוה. אז מה הסיכויים שלי? אז כאילו זה מאיים? אני בלחץ מטורף, הלב שלי דופק חזק, אני כל שנייה בבקשה, בבקשה זאת תהיה אני בלב. ואני חושבת על זה שוואו, איזה מדהים זה יהיה אם זאת תהיה אני. זה או אני או חן, או אני או היא. אין לי איתו סיכוי. והזוכה הוא... עידו. אני הכי שמחתי בעולם, זה משהו שכל כך רציתי, זה כאילו הגעתי מ-50 אנשים להיות בן אדם אחד שסוף סוף הצלחתי לעשות מה שבאמת רציתי, כנראה שוכחתי את עצמי, וזה הכי מרגש בעולם, זה משהו שאני כל כך מצפה. עידו כובש, הוא חתיך, הוא מקסים, הוא חייכן. מה שאהבתי זה שהוא פשוט מדבר בשפה שלו. אני אעבוד לצידו, אני אעזור לו, ואני בטוחה שהוא יהיה כתב שטח מדהים. הבחירה שלי היא עידו. הוא מדהים, הוא נולד לזה, הוא טבעי, הוא לא מתאמץ מדי, הוא עושה את זה בכזה רוגע, בכזו שלווה. עידו דנקנר הוא בהחלט מועמד ראוי וטוב, יש לו דיקציה טובה, הוא יודע להגיש, הוא קצת בהתלהבות, הוא קצת בולע מילים, אבל זה ירד עם הזמן. עידו דנקנר הוא כתב השטח של אקס פקטור ישראל, ונפגוש אותו שוב עם עליית התוכנית בקרוב. את בשלישיית הגמר, מתוך מאוד בני נוער מכל הארץ, ואת ככה קרובה מנגשים את החלום שלך, ובסוף, בדקה האחרונה, זו לא את. אני עומדת שם ומצלמים ואני לא יכולה לבכות. עכשיו אני בוכה. עידו, אני שמח מאוד שנבחרת, כי דווקא אתה חשבת שאתה לא תיבחר, כן, הרגשתי את זה. ואני מאמין שאתה תצליח בתפקיד, אתה מאוד מוכשר, ואני אצפה בך מהסלון. זו הייתה חוויה באמת מאוד מרגשת. אני באמת לא חשבתי שאני אצליח לגבור כל כך הרבה מתמודדים ולתת מעצמי, ופשוט הצלחתי.